אני זוכר שהייתה פה משאבה אחת, שגם קרטעה. הכל היה פה שחור, היה פה כל הזמן גלישות, הכל היה מלא דיוק ומסריח. זה היה מוצב פה. זה היה מוצב. וכל הזמן, אני הלכתי הביתה, וכשהלכתי הביתה הייתי חושב על המשאבה הבודדת הזאת, אם היא תתקלקל מה יהיה. אני לא ישנתי לטובה. תראה איזה יופי, עכשיו הכל עובד טוב, פשוט מה שהיה פה זה היה פשוט זוהמה. זהו, אין מילים. כל הכבוד. מישהו יודע כמה הושקע כאן? 4 מיליון? 5 מיליון. 5 מיליון? 5 מיליון שקל. 5 מיליון, והצלחנו להוריד את העלויות. היה לנו תכנון של בערך 11 מיליון. רצו לגלח את התחנה ולבנות אותה מחדש. לא תכנון, היה רעיון. היה תכנון להרוס אותו ולהרוס ולבנות מחדש. נגיד לך, אולי הייתה פה הצלחנו להוריד עלויות בערך בחצי. עד כדי ככה היה מצב גרוע שחשבו להרוס בכלל? היו כאן מחשבות להרוס ולבנות תחנה שאיבה חדשה לחלוטין. באותו מקום? באותו מקום לבנות עוד בור הטוב, ובעצם הצלחנו בזכות תכנון מקצועי להוזיל את העלויות וגם ברמה גבוהה. עכשיו השפכים ברמה ממש טובה, ברמה שוויונית, ממש יפה. כל הכבוד. הפיקוח